יצירת קערת זכוכית בסגנון ונציאני. לצורך עבודה זו נצטרך קערת זכוכית, מפיות, מכחול שטח, צבעי זכוכית, נצנצים, דבק מפיות, קצירה חד פעמית, גולדפינגר ולק הספרי. בוחרים מפית וגוזרים דוגמה לפי רצוננו. משתדלים לגזור קרוב לדוגמה. מניחים את הדוגמה על הכלי כשהחלק הכהה כלפי מטה ומחפשים קומפוזיציה מתאימה. מפרידים את הבטנות של המפית בעזרת מטבע. מניחים את הדוגמה על גבי הכלי, טובלים מכחול שטח ודבק מפיות. מניחים אצבע במרכז הדוגמה ועוברים על המפית מבפנים החוצה. אחרי שהדבקנו את כל הדוגמה והיבשנו את הכלי, מפרידים בטנה שלמה ממפית נוספת. טובלים מכחול ציור שטוח רטוב בצבע זכוכית, נצנצים ודבק, ומהמרכז החוצה עוברים על גבי המפית. יש להקפיד שהצבע והדבק יחדרו מבעד כל המפית. ניתן להפוך את הכלי ולהסתכל מדי פעם על הדוגמה שנוצרה. אם חסרה בטנה או היא נקרעת במקרה במקום כלשהו, מוסיפים חלק קרוע נוסף. מייבשים. בעזרת פצירה חד פעמית משייפים את שולי הכלי, הופכים אותו ומשייפים כלפי מטה עד להסרת עודפים. טובלים אצבע בגולדפינגר, הפעם בחרתי בצבע נחושתי, ועוברים על שולי הכלי. ניתן להגן על הלקה מאחור באמצעות לקה שקופה לגימור או באמצעות מריחה.